אנחנו בחודש חשוון תשע"ו נדבר מענייני דיומא, בענייני הגאולה, וזה קשור לפרשה שלנו שהיא פרשת לך לך. בילקוט שמעוני כתוב, אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלכי אומות העולם מתגרים זה בזה. מלך פרס מתגרה במלך ערבי, והולך מלך ערבי לארם ליטול עצה מהם. ארם אלו ארצות אדום של היום, וחוזר מלך פרס ומחריב את כל העולם, וכל אומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם, ויוחז אותם צירים כיולדה. פחד היום יהיה בכל העולם, וישראל מתרעשים ומתפחדים ואומרים, להיכן נבוא ונלך? להיכן נבוא ונלך? ואומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי, אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. מפני מה אתם מתייראים? אל תתייראו, אל תפחדו, כי הגיע זמן גאולתכם, ולא כגאולה הראשונה תהיה הגאולה האחרונה, כי גאולה ראשונה שנגאלתם ממצרים היה לכם אחרי זה צער של שעבוד מלכויות, יצאתם לעוד גלויות, אבל בגאולה האחרונה אין לכם צער ואין לכם שעבוד מלכויות אחריה, תהיה גאולה עולמית. באמת קצת נראה מה קשור פה שמלך פרס הולך למלך ערבי. אנחנו באקטואליה של היום רואים שיש בעיות בין פרס ואירופה, אמריקה, עשו איתם הסכם שלום. כל העניינים האלה מבארת מסכת יומא. במסכת יומא דף י' עמוד א' כתוב, יפת אלוקים ליפת וישכון באהלה שם. אולי רק נקדים להסביר שהעולם מורכב בעיקרו משלוש דתות. בפרשת נוח שקראנו בשבוע שעבר, לנוח היו 3 בנים, שם, חם ויפת. עם ישראל יוצאים משם וקיבלו את התורה, מיפת יוצאים ארצות אדום, אירופה, ושאר הנצרות יוצאים מיפת, וארצות האסלאם יוצאים מחם. מחם עיקר הארצות נקראים מצרים, כל ארצות האסלאם נקראים בצורה כללית מצרים, וכל ארצות הנצרות באופן כללי נקראים ארצות אדום. אז כשהוא אומר יפת אלוקים ליפת וישכון באהלה שם, אומר נוח, כל היופי של יפת של הנצרות זה אם הם יקיימו 7 מצוות בני נוח, אבל על פי התורה הקדושה. אם הם יבואו לרבני ישראל וישאלו אותם איך אנחנו מקיימים 7 מצוות בני נוח, אז הרבנים שלנו יסבירו להם ויהיה להם יופי, יהיה להם כל טוב. אומרת הגמרא, אף על גב שזכו הפרסים שהם מבני יפת שמכונים בתורה תירס, שהרי קורש מלך פרס נתן רשות לבנות את בית המקדש השני וגם סייע בתחילת בניינו. מכל מקום אין השכינה שרתה בבית שני אלא רק בבית המקדש הראשון שנבנה על ידי שלמה המלך מבני שם. ואמר רבי יהושע בן לוי אמר רבי, עתידה רומי, רומי הכוונה לארצות אירופה לכל ארצות הנצרות, עתידה רומי שתיפול בידי פרס, כמו שנאמר בירמיהו שפרס תתגבר על אדום ותהפוך את בתיהם לשממה. אירופה, ארצות הנצרות יחרבו ויהיו שממה. אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן משום רבי יהודה בר אלעי, עתידה רומי, גם הם אומרים שעתידה רומי שתיפול בידי פרס. זאת אומרת הפרסים ינצחו את ארצות הנצרות, את אירופה שהיא עיקר הנצרות. אז הוא אומר, איך אנחנו יודעים את זה? הוא אומר, קל וחומר, הרי בית מקדש הראשון בנה אותו שלמה המלך, עם ישראל בנה אותו.
והחריבו אותו הכסדיים, אלו הבבלים, אלה נבוכדנצר, מלך בבל, החריב את בית המקדש הראשון. ואחרי זה ידוע שבבל, מלכות נבוכדנצר, נפלה בידי פרס ומדי, כמו שאנחנו יודעים, שאחשוורוש אחרי זה לקח את המלכות. אבל מי שהכניע את בבל, את נבוכדנצר, את הנין שלו, היה קורש מלך פרס. אז הוא אומר, אם הכסדיים שהחריבו את בית המקדש הראשון נפלו בידי פרס, כן? אז קל וחומר שמקדש שני שבנו אותו הפרסים, כל שכן יחריבו וינצחו את מי שהחריב את בית המקדש השני, וזה טיטוס מלך רומי. אז הוא אומר קל וחומר שפרס תנצח את אדום, את בני רומי שהם החריבו את בית המקדש השני. אמר רב חולק על כל מה שאמרנו עד עכשיו. תמשיך. אמר רב חולק על כל מה שאמרנו עד עכשיו ואומר הפוך, עתידה פרס שתיפול בידי רומי. והטעם, מכיוון שהפרסים לא בנו את בית המקדש הראשון באמת, את בית המקדש השני באמת מטוב ליבם, אלא מה? שהם בנו אותו עם עצים למטה בבסיס, שאם הם ירצו להחריב אותו מיד יציתו בבסיס שלו את כל העצים, יציתו אש בעצים למטה בבסיס והכל יישרף. אז אתה רואה שהם לא בנו אותו באמת שישאר לנצח. ודבר שני, הם החריבו בתי כנסת. אתה רואה שבאמת אין להם אמת שבית המקדש השני יישמר. ועוד אומר רב, תדע לך שפרס חייבת ליפול בידי רומי משום שזאת גזירת מלך עליון. הקדוש ברוך הוא גזר שפרס תיפול בידי הרומאים, בידי הנצרות. אז עכשיו אנחנו רואים שיש לנו באקטואליה של היום הסכם שלום לכאורה, וההסכם שלום הזה אולי יוביל למלחמה בין, הנה כבר אנחנו רואים שכבר יש משבר ביחסים בין ההסכם שלום שעשתה פרס עם ארצות אמריקה ואירופה, כבר יש בזה משבר. אז אי אפשר לדעת לאן זה ילך, אולי זה מדובר על ימינו, אולי לא, אנחנו לא יודעים. אבל יש קצת אקטואליה לראות שיש קשר גם בימינו שקורים כל מיני דברים בין פרס וארצות הנצרות, אירופה ואמריקה ושאר מדינות. מכל מקום, אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה, אין בן דוד בא עד שתפשוט מלכות רומי הרשעה בכל העולם כולו, שנאמר לכן יתנם עד עת יולדה ילדה, ויתר אחיו ישובון על בני ישראל. אומר, מה זאת אומרת מלכות רומי, ארצות הנצרות, צריכים לשלוט בעולם 9 חודשים? אומר, למה? אומר הבן יהודה, אומר הבן איש חי, גזירת מלך שתתפשט מלכות רומי 9 חודשים בכל העולם כולו, ומוכרח שגם פרס יפלו בידם. חייב להיות שבתקופה הזאת פרס תיפול בידם. ולמה? כדי לקיים גזירת המלך. מה זאת אומרת? ומה הטעם? כן, אמרנו גזירת המלך. מה הגזירה של המלך? שפרס תיפול בידי רומי, יש גזירה בשמיים. לכן הרומאים ישלטו בעולם 9 חודשים כדי להפיל את פרס בין יתר אומות העולם ולשלוט עליהם, למחוק אותם. אבל הוא אומר, הבן איש חי, למה הרומאים צריכים לשלוט 9 חודשים דווקא? למה לא 9.5 או שנה שלמה? מה קרה פה? אומר הבן איש חי דבר מדהים. אומר, הנה נודע שיעקב ועשיו כשהיו בבטן רבקה עמם, חילקו המזלות שלהם את העולמות. עשיו לקח את העולם הזה, אבל לא מצאנו בשום מקום ששלט עשיו בעולם הזה, וזה היה משום שעותו שלא זכה לשלוט בעולם הזה. וכדי לקיים חלוקה זו ניתנה רשות לעשיו לשלוט 9 חודשים כמניין 9 ירחי לידה, כמו שהיה בבטן של רבקה, ואחר כך יבולע מן העולם, שנאמר והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, ובית יעקב והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה,
ובית עשיו יהיה לקש. בספר יחזקאל אומר המלבים מה הטעם למלחמה האחרונה של מלחמת גוג ומגוג שהיא תהיה בסוף. הוא אומר אחת הסיבות העיקריות של עליית גוג ומגוג על ישראל היא מפני העושר הרב שיהיה לישראל באותה העת, שנאמר מפני העם שהוא מאוסף מגויים. כלומר העושר היא תוצאה של יהודים מארצות שונות, ואותם היהודים יעשו מסחר עם הארצות שהם יצאו משם, ועל ידי זה תהפך ארץ ישראל לטבור הארץ, טבור העולם, דהיינו למרכז הסחר של כל העולם. ולכן יאמרו הגויים שעיקר העושר העולמי מתרכז רק במקום אחד, זה לא שוויוני, ולכן יבואו לבוז ולשלול את העושר של ישראל. רבותיי, מתי זה יקרה? לפני מלחמת גוג ומגוג. אבל אנחנו צריכים להבין, עוד מעט אנחנו נראה ונבין יותר טוב, שכל מלחמת גוג ומגוג היא מלחמה שתהיה רק אחרי שיבוא המשיח. זאת אומרת, כשיבוא המשיח, עם ישראל יהיה יושב לבטח, עם ישראל, כמו שכתוב בספר יחזקאל, ועם ישראל יהיה מרכז הסחר העולמי, ואז יקומו אומות העולם להילחם נגד השם ונגד המשיח. הזוהר בפרשת בשלח אומר, אמר רבי יצחק, בשעה שהתלבש הקדוש ברוך הוא בלבוש גאות על העמים שהתאספו ללחום נגדו ונגד המשיח, דכתיב ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו, כמו שכתוב בתהילים פרק ב' פסוק ב'. וזה שנאמר על גוג, הם יבואו עם כל השרים אשר איתו וכל המלכים של כל אומות העולם, הם יעמדו בימי המשיח להילחם עמו, וגם הם עומדים להילחם על השם שמשך את המשיח למלך. אנחנו רואים פה מהזוהר שמלחמת גוג ומגוג תהיה על הקדוש ברוך הוא ועל המשיח. למה? זה יעזור להם? יבוא גוג, ודאי שלא. אומר גוג, טיפש היה פרעה שרצה להילחם נגד ישראל. טיפש היה עשיו שרצה להרוג את יעקב. טיפש היה המן הרשע שרצה לאבד את כל ישראל. למה כולם טיפשים והוא חכם? הוא אומר למה הוא יותר חכם? כי הוא אמר הוא יבוא להילחם נגד הקדוש ברוך הוא, ואחרי זה הוא במילא ינצח את ישראל. הם טיפשים שהם נלחמו רק נגד ישראל ולא נגד הקדוש ברוך הוא. אז הוא יבוא להילחם על הקדוש ברוך הוא ועל ישראל. באמת כתוב במדרש וגם מגלה עמוקות אומר שנמרוד שבנה את המגדל להילחם נגד הקדוש ברוך הוא במגדל בבל, הוא בנה את המגדל, הוא שם פסל בראש המגדל, שהמגדל היה כל כך עצום וענק שהגיע לשמיים, וכל המטרה שלו שהוא שם פסל שמה בראש המגדל כדי להילחם בקדוש ברוך הוא. ולמעשה גוג הוא גלגול של נמרוד, כי נמרוד יבוא בגלגול של גוג ומגוג, והוא ירצה להילחם שוב עם כל אומות העולם נגד הקדוש ברוך הוא. כמו שהוא אמר, נעשה לנו שם ונבנה לנו מגדל שיגיע לשמיים. גם גוג יגיד את אותו דבר, הוא גם ירצה להילחם נגד הקדוש ברוך הוא. אומר הזוהר, באותו זמן עתידים 70 שרי אומות העולם בשמיים לעורר את העמים שלהם אשר בארץ להתאסף מכל ארצות תבל כדי לעשות מלחמה על ירושלים עיר הקודש. רבותיי, אנחנו צריכים להבין שהקדוש ברוך הוא אומר לזכריה הנביא, לך תגיד לישראל שלעתיד לבוא כדי לקבץ את גוג ומגוג, להילחם על ירושלים, להילחם על ישראל. ותכף נראה למה הקדוש ברוך הוא רוצה לקבץ את גוג, להילחם על ישראל. אומר הנביא לישראל, ושמתי את ירושלים כוס תרעלה אל הגויים. ירושלים היא כוס התרעלה, היא תהיה הסיבה למשוך את כל האומות של העולם להילחם פה על ישראל, וזאת תהיה הסיבה למשוך אותם. אנחנו רואים שעכשיו זה מתחיל, הנה הפלסטינים מתחילים עם ירושלים,
ואנחנו נראה לאן זה ייגרר. זה יכול להיגרר לדברים שגם אומות העולם כולם יבואו להילחם על ירושלים. בינתיים יכול להיות שזה מתחיל, אי אפשר לדעת. מכל מקום אומר, עתידים 70 שרי אומות העולם בשמיים לעורר את העמים שלהם אשר בארץ, להתאסף מכל ארצות תבל, כדי לעשות מלחמה על ירושלים עיר הקודש, ולתקס עצות וטענות נגד הקדוש ברוך הוא. כי הם רואים שהקדוש ברוך הוא מגביר את ישראל על האומות. ולפי דעתם זהו עיוות הדין הכי גדול שבעולם. ככה אומר רבי שמעון. אמר רבי יצחק. ולכן הם יקומו על ישראל לאומם ולאבדם. כי לדעתם אין ישראל ראויים לגאולה. ולכן דבר ראשון הם יאמרו שברצונם קודם לעמוד נגד האלוקים של ישראל. ככה אומר הזוהר. ירצו לעמוד נגד האלוקים של ישראל, כי אמרנו גרוג הוא גלגול של נמרוד שרוצה לעמוד נגד האלוקים של ישראל, והם לדעתם האלוקים של ישראל עושה עיוות הדין כל כך גדול, ואחר כך יעמדו על עמו, על עם ישראל ועל היכלו, על ירושלים, על בית המקדש. אמר יש לקיש במסכת סנהדרין, אומר יש לקיש, אוי למי שמחיה את עצמו בשם אל, שעושה עצמו אלוה, כמו חירם, כמו פרעה מלך מצרים. ומי עוד עושה את עצמו אל בשם הזה? בני ישמעאל. כל דבר שהם עושים, אללהו אכבר. עושים את עצמם שאלוקים שלח אותם להשמיד את כל העולם, להחריב את כל העולם. יש להם שליחות מאת השם, מאת הקדוש ברוך הוא, להשמיד את העולם, להחריב את מי שלא מאמין בדת המשוגעת שלהם. אמר רבי יוחנן, אוי לאומה שתימצא בשעה שהקדוש ברוך הוא יבוא לעשות פדיון לבניו ולגאול אותם. פירוש, אוי לאומה שתנסה לעכב את גאולת ישראל בשעה שיבוא הקדוש ברוך הוא לגאול את בניו. אומר הזוהר, לעתיד לבוא, בסוף גלות אדום, ירצה הקדוש ברוך הוא. עכשיו בואו נבין למה הוא יקבץ את גוג ומגוג. למה הוא יקבץ את כל אומות העולם, בין הנוצרים, בין הישמעאלים שהם המוסלמים, כל אומות העולם יבואו להילחם על ישראל. למה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה להרוויח בזה? אלא, לעתיד לבוא, זוהר שמות, דף זין עמוד א', לעתיד לבוא בסוף גלות אדום, ירצה הקדוש ברוך הוא להתכבד בעולם, שיכירו כל הנבראים את אלוהותו. לכן אפילו אם ישראל חס ושלום לא יהיו ראויים ויהיו בדור שכולם חייבים, עם כל זה בשביל כבוד השכינה שהיא נמצאת בגלות, ירד הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו למטה, ויבוא להקים את השכינה ולנער אותה מעפרה, שנאמר ואת רוח הטומאה האוויר מן הארץ. אומר רבי שמעון, אוי לאותו המלך ואוי לאותה אומה שהזדמנו שם לפני הקדוש ברוך הוא בשעה שיאמר לשכינה, התנערי מעפר, קומי שבי ירושלים ותתירי מוסרי צווארך, שבייה בציון. מי הוא המלך והעם שיקום אז לפניו? כי בכל מקום שגלו ישראל, הקדוש ברוך הוא שואל עליהם, ויפרע מאותם העמים שעינו את ישראל. זאת אומרת, למה הוא מקבץ אותם? לתת להם מידה כנגד מידה על מה שהם עינו את ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר להם ולענות אותם ולהשמיד אותם ולהרוג אותם פה בארץ. וראיה לדבר, אומר רבי שמעון, ומה כשישראל ירדו למצרים? קיבלו אותם המצרים ונתנו להם בכבוד רב את מיטב הארץ, את ארץ גושן. ואף על פי שהמצרים הצרו ועינו אותם בגלות במצרים, ואף על פי שהמצרים לא לקחו את ארץ גושן מישראל, הם רק עינו אותם, ואף על פי שלא לקחו ממקנה ישראל ומהרכוש של ישראל, לא לקחו שום דבר, בכל זאת הקדוש ברוך הוא דן את המצרים בעונשים כבדים וקשים. אבל אשור שהחריבו את בית המקדש הראשון, באפס עשקו את ישראל, סתם, בלי סיבה, בלי טעם. בא סנחריב,
והשליך את 10 השבטים בגלות לארץ רחוקה בסוף העולם, ולקח ועשק מהם את ארצם. ואחריהם באו אדום, טיטוס שהחריב את בית המקדש השני, ושאר העמים שהיו מצרים ומענים והורגים בהם ולוקחים את ממונם, על אחת כמה וכמה שהקדוש ברוך הוא יכבד את שמו עליהם, שנאמר ביחזקאל ל"ח, והתגדלתי והתקדישתי ונודעתי לעיני גויים רבים וידעו כי אני אדוני. כל הסיבה היא להראות, להתכבד, שכל העמים יכירו את אלוהותו של הקדוש ברוך הוא. אומר רבי שמעון, במצרים נתכבד הקדוש ברוך הוא במלך אחד, רק בפרעה. ומי ראה אותו? בעיקר ישראל. אבל גם אומות העולם פחדו, אבל זה לא היה פחד כל כך גדול לאומות העולם. מספיק שישראל ראו את האלוהות שלו וקיבלו ישר את התורה. אומר רבי שמעון, מה שבגלות מצרים הקדוש ברוך הוא נתכבד במלך אחד, אבל כאן בגאולה העתידה יתכבד הקדוש ברוך הוא בכל המלכים שבעולם, לעיני כל אומות העולם יתכבד השם של הקדוש ברוך הוא בעולם כולו. זקף רבי שמעון את ידיו בתפילה על אריכות הגלות, הוא בכה ואמר, אוי למי שיזדמן בזמן ביאת המשיח, כי הקדוש ברוך הוא יסתכל בכללות מי עומד עם השכינה, מי קשור באמונה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא יבחן כל אחד ואחד ויראה שאין אף אחד זכאי וצדיק ואין זכות בישראל. ואז אומר רבי שמעון, כמה צרות וצרות יהיו על ישראל. מצד שני, אומר רבי שמעון, מצד שני, אף על פי שלא נמצא זכות לאף אחד להיגאל, מצד שני, אומר רבי שמעון, אשריו של מי שימצא ויזדמן בזמן ההוא באמונה שלמה, כי הוא יזכה לאור של המשיח, של שמחת המלך, שנאמר ישמח אדוני במעשיו. מה זאת אומרת? אומר מצד אחד רבי שמעון אומר, אוי למי שיזדמן, כי הקדוש ברוך הוא יבחן את כל המעשים של כל אחד ואחד. מצד שני אומר, אשריו של מי שיזדמן. אז אומר רבי שמעון, בא להסביר לנו פה נקודה חשובה. אומר, מי שיחזיק באמונה, באמונה שלמה, כיוון שהולכות להיות צרות על גבי צרות. למה? אין אף אחד, הקדוש ברוך הוא לא מוצא את אף אחד זכאי להיות בגאולה. אז איך הוא יזכה אותנו לעמוד בגאולה? שאשריו של מי שעומד בגאולה. לכן הוא אומר, על הזמן הזה, וצרפתים כצרוף את הכסף, ובחנתים כבחון את הזהב. על ידי הצרות, אומר רבי שמעון, יבחן הקדוש ברוך הוא את האמונה של כל אחד ואחד. ואם כל אחד יעמוד, אף על פי שיהיו הרבה צרות והרבה ניסיונות, הקדוש ברוך הוא נותן הרבה ניסיונות, יהיה צרות, כמו שאנחנו רואים היום את כל הסכינים שהם דוקרים אותנו היום בסכינים. רבותיי, זה לעורר אותנו לאמונה שלמה, לחזור בתשובה. כל הצרות שיש, הרבה אנשים חולים, הרבה אנשים מוכים בפרנסה, הרבה אנשים יש להם צרות מבית ומחוץ, משלום בית, עם הילדים, עם כל הסובב אותם, יש צרות הרבה. כל זה מבחן של ניסיונות, מי יחזיק באמונה, כי הוא יזכה להיגאל. ומי שיחזיק באמונה שלמה, שהכל ידע שהכל מאת השם יתברך, שזה רק לטובה, לצרף אותנו, שהנשמות שלנו יהיו זקים וטהורים לעמוד בזמן הגאולה, אז הוא יחזיק באמונה שלמה, הוא יזכה להיגאל. ואחרי כל הצרות שהתעוררו על ישראל, כל המלכים שבעולם התייעצו יחד, ויבואו כל העמים ויגזרו גזרות רעות וקשות על ישראל, ויבואו צרות עד שהאחרונות משכחות את הראשונות. ואז מתוך כל הצרות, מתוך כל החושך הזה, יתעורר ויתגלה המשיח ויצא מגן עדן. וביום שיצא המשיח מגן עדן יתרעש כל העולם כולו, וכל בני העולם יתחבאו במערות ובנקיקים ובסלעים מכל המלחמות שיהיו אז בעולם, וכל האומות העולם וכל העמים ומלכיהם יתחברו יחד להילחם נגד הקדוש ברוך הוא ונגד המשיח. אומר רבי שמעון, ותדע לך שכמה מפריצי ישראל, הרבה מעם ישראל, כנראה אלו ערב רב,
שהם כופרים בקדוש ברוך הוא, הם התהפכו והשתמדו והתחברו אל הגויים, אל גוג, להילחם נגד ישראל. אומר ברגע שהגוג הזה יבוא להילחם עם כל הפריצים, כל אלה שהם כופרים בקדוש ברוך הוא מעם ישראל שהתחברו אליו, אז יחשך העולם 15 ימים. רבותיי, שיצאנו ממצרים במכת חושך, היו 3 ימי חושך, והקדוש ברוך הוא לקח 80% מהעם היהודי. יצאו רק 20%, והחמושים יצאו ישראל ממצרים, 50 מ-100 זה 20%. פה יהיו 15 ימים של חושך, לא 3, 15 ימים. ואומר, רבי שמעון אומר, תדע לך, והרבה מישראל ימותו באותו חושך. ועל ידי זה שהם ימותו, זה יהיה להם כפרת עוונות, רבותיי. אומר רבי שמעון, אין דאגה מזה שהם ימותו. המיטה שלהם תהיה כפרת עוונות, ומיד תהיה תחיית המתים. המיטה שלהם תהיה רק בשביל שהם יוכלו, תהיה להם כפרה, ומיטתם תהיה כפרתם. ואחר כך יקומו בתחיית המתים, שעומדת להיות תכף ומיד אחרי זה. ככה שהמיטה שלהם לא עולה עונש, רק לכפרת עוונות. ויהיו כאן 2 צירופים לישראל. הקדוש ברוך הוא יצייר את ישראל ויצרף אותם ויזכר אותם בצער המלחמות שיהיו באותו זמן, הפחד מכל המלחמות, והצער השני יהיה מפריצי ישראל שהשתמדו והתהפכו לאויבי המשיח, כי הם הערב רב, הם השולטים, אנחנו רואים שהם שולטים בכל דבר הערב רב, והם יצרו לישראל מאוד מאוד מאוד. הזוהר בפרשת וירא אומר, בזמן שיבוא המשיח תהיה צרה גדולה לישראל, שנאמר ועת צרה לישראל וממנה יבשע. הקדוש ברוך הוא מבטיח על ידי ירמיה הנביא, פרק ל' פסוק ז', שתהיה צרה לישראל, אבל ממנה יבשע, מתוך הצרה תבוא הישועה. אבל עכשיו אנחנו מתחברים, לא רק, עד עכשיו ראינו ש70 אומות העולם, כל העולם הנוצרי, יבואו להילחם על ישראל. עכשיו הוא מסביר ואומר, לא רק הם, אלא גם כל בני ישמעאל שהם המוסלמים, גם הם יבואו להילחם על ישראל. ואומר רבי שמעון, בזמן שיבוא המשיח, שתהיה צרה גדולה לישראל, וממנה יבשע, כשתהיה מלחמת גוג ומגוג, בני ישמעאל עתידים באותו הזמן להתעורר עם כל אומות העולם לבוא ללחום על ירושלים, והראש שלהם יהיה מבני ישמעאל, וכולם יהרגו, אומר הקדוש ברוך הוא, כל אומות העולם, וכל המוסלמים, אומות המוסלמים שיבואו לעלות אל ישראל. רבותיי, מדובר פה בכל העולם שיבואו ללחם על ישראל, זה דבר שלא נכנס ולא נתפס בראש. אבל שוב אני חוזר, זה כשיבוא המשיח, לא לפני כן. אז הם יבואו, אומר הזוהר, וכולם יהרגו וימותו סביבות ירושלים, שנאמר התייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו, וכתיב יושב בשמיים ישחק אדוני ילעג למו. יצחק לכל אומות העולם שבאים להילחם נגדו ונגד המשיח. ואשרי לכל אלו שישארו בעולם בסוף האלף השישי להיכנס לאלף השביעי שכולו שבת. זאת אומרת, אשרי כל מי שיחזיק באמונה השלמה ויזכה לאור של המשיח. עכשיו אנחנו נעבור, נראה האקטואליה שקורית היום. אמרנו שבני ישמעאל עתידים להילחם נגד המשיח ונגד הקדוש ברוך הוא, אבל בינתיים אנחנו צריכים לראות מה קורה עד אז. מה עושים בני ישמעאל? כמו שאנחנו לומדים בפרשת השבוע, שהגר המצרית, שרה נותנת את הגר המצרית לאברהם ונולד ישמעאל. בואו נראה באקטואליה של היום איך זה מתחבר, כי הם גם יעלו להילחם נגד המשיח ונגד השם. בינתיים מה הם עושים לנו? אמר בלעם, מ70 לשונות שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא שם שמו לאחד מהם אלא לישראל. אנחנו רואים את השם אל בתוך השם ישראל. הואיל וישווה הקדוש ברוך הוא שמו של ישמעאל
לשמו של ישראל. ישמעאל יש להם גם אל. אומר רבי ישמעאל כהן גדול, אוי מי יחיה בימיו, אוי מי יחיה בימיו של ישמעאל. כבר יש לנו הזרה שאנחנו נכנסים לתקופה של צרות כבדות, שנאמר אוי מי יחיה משומו אל. רבי ישמעאל אומר 15 דברים עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. אני קיצרתי, אני לא מביא את 15 דברים האלה לקצר את השיעור, אבל אני אביא 2, והם יגדרו את פרצות חומות בית המקדש. הם השתלטו על כל השטח של בית המקדש, וישב שם הקדי שלהם ועם האנשים שלו שם, שלא נותנים להתקרב לאף אחד לכל המתחם הזה של בית המקדש. זה הדבר הראשון, הם יגדרו את הפרצות ואף אחד לא יכול להיכנס, הם שולטים. הדבר השני שמעניין אותנו היום, הם יבנו בניין בהיכל. זה את המסגד, האקצה שלהם, הם בנו על בית המקדש שלנו. אז הבאתי את שני הדברים האלה שנראה איך זה מתפתח לאקטואליה של היום. מכל מקום הוא אומר, ושני אחים יעמדו עליהם נשיאים בסוף, כן? לקראת המשיח, ובימיהם יעמוד צמח בן דוד. עכשיו רבותיי, בואו נראה יותר מה קורה היום. נראה נבואה מדהימה שקורית היום. והיה רבי ישמעאל אומר, 3 מלחמות של מהומה עתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. נבואה מדהימה שאנחנו אפשר להגיד שהיא קורית עכשיו. כל נבואה אנחנו לא יודעים לאיזה תקופה היא משתייכת. פה אפשר להגיד שכנראה זה שייך לזמן שלנו. אומר עתידים לעשות מלחמת מהומה. הכוונה לא על ידי מלחמות של מטוסים, לא טנקים ותותחים, אלא יותר בין אנשים. מה שמתרחש עכשיו. אומר המלחמה הראשונה שהם יעשו בני ישמעאל בארץ באחרית הימים תהיה ביער בערב, הכוונה לארצות ערב. בתוך ארצות ערב תהיה מלחמת מהומה שנאמר וסכסכתי מצרים במצרים. הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם שיעזבו אותנו והם הורגים אחד את השני, כן יעבדו כל אויביך השם. אז המלחמה הראשונה זה האביב הערבי, הם קוראים לזה אביב, אבל זה אביב המוות שלהם. הקדוש ברוך הוא לוקח אותם והם הורגים אחד את השני והם חסלים כל יום באלפים, כן ירבו ויצליחו. בזה אני מאחל להם, זו הצלחה גדולה מאוד. המלחמה השנייה היא תהיה בים. המלחמה השנייה שתהיה בים, אומר הזוהר שעתידים כל העולם לשלוח אוניות, בלי סוף של אוניות, לחופי ישראל. במלחמה הגדולה שתהיה, במלחמת גוג ומגוג, הם עתידים לשלוח מלא מלא אוניות. אומר הזוהר שהקדוש ברוך הוא ישמיד להם את כל האוניות בחופי ישראל, וכל הרכוש הרב שיהיו באוניות ייפלו בידיהם של ישראל. אבל רבותיי, אני פונה עכשיו לנבואה השלישית, למלחמה של המהומה השלישית שעתידה להיות, ותגידו לי אם זה שייך לדורנו או לא. אומר המלחמת המהומה השלישית תהיה בכרך הגדול שברומי. אמרנו רומי זה אירופה, שהוא הכבד משניהם. מלחמת המהומה באירופה תהיה כבדה מכל המלחמות שתהיה. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים באקטואליה של היום, אנחנו רואים שבעצם אירופה היא נוצרים, רוב הנוצרים, בני עשיו, והם מקבלים את בני ישמעאל שם. בני ישמעאל פולשים לשם עכשיו בהמוניהם. הם לפני 60-70 שנה אחרי מלחמת העולם, בספר עובדיה, הנביא עובדיה אומר, והבדתי חוכמה מאדום. זאת אומרת, יהיו חכמים, אבל אני אאבד להם את החוכמה שלהם, שיעשו שטויות. פתאום הם החליטו שהם רוצים להיות יפי נפש, ולהזמין את המוסלמים, את בני ישמעאל, לגור אצלם. התחילו להביא אותם לשם, והם שכחו, הם לא יודעים, שבתורה כתוב, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אברהם אומר על הקדוש ברוך הוא, לו ישמעאל יחיה לפניך. אומר לה הקדוש ברוך הוא, בגלל שביקשת והפרעתי אותו והרביתי אותו בכל העולם. הם יפרו וירבו בכל העולם כולו.
על פני כל אחיו ישכון. הם ישכנו בכל העולם, על פני כל האחים שלו ישכון. אז עכשיו הם באים לאירופה, נמצאים שם, הם גדלים פרים ורבים, כל כך הרבה, ועוד יותר עכשיו, שכל הפליטים שפולשים עכשיו לאירופה, מתחילים ליצור שם סכסוך בין המוסלמים לנוצרים. הרבה נוצרים שמתכחשים למוסלמים, רוצים לסלק אותם משם, מתחילים גם כן לקום, ומתחילה לאט לאט איזו מלחמה נסתרת בין המוסלמים לבין הנוצרים, שרוצים לגרש אותם מאירופה. ועל זה מתנבא רבי ישמעאל כהן גדול ואומר, המלחמת המהומה שתהיה שם באירופה תהיה הגדולה והכבדה משניהם, אבל הוא אומר, ומשם, מתוך המלחמה של הנוצרים במוסלמים שתתחיל באירופה, משם בן דוד יצמח. המשיח יצמח משם מהמלחמה הזאת, ויראה באובדן של אלו ואלו, אלה יהרגו אחד את השני. ומשם יבוא המשיח לארץ ישראל, שנאמר מי זה בא מאדום, חמוץ בגדים מבוצרה, זה הדור בלבושו, צועד ברוב כוחו, אני מדבר בצדקה רב להושיע, והוא מלך המשיח שיבוא משם לארץ ישראל. 6 נקראו בשמותם עד שלא נולדו. לפני שנולדו הקדוש ברוך הוא קרא להם בשם שלהם. אחד מהם, אני לא אפרט את כל 6 כי אותנו מעניין, שאחד מהם הוא ישמעאל, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם וקראת שמו ישמעאל לפני שהוא נולד. ולמה נקרא שמו ישמעאל? רבותיי, תשימו לב, עתיד הקדוש ברוך הוא לשמוע בכל נאקת העם ממה שעתידים בני ישמעאל לעשות בארץ באחרית הימים. לפיכך נקרא שמו ישמעאל. רוב הצרות שהם יעשו לנו, שנאמר ישמעאל ויענם, ככה כתוב בתהילים נ"ה. עכשיו יבואו בני ישמעאל לענות את ישראל, אבל למה, מה הסיבה, מה הטעם שבני ישמעאל צריכים מה הטעם שבני ישמעאל צריכים לענות את ישראל? מה קרה פה? למה מגיע לנו שהם יענו אותנו? ובכן, הדבר הזה רמוז בפרשה שלנו, בפרשת לך לך. כתוב ששרה נתנה את הגר שפחתה לאברהם שהתחתן איתה. אמרה לאברהם, אולי אני אבנה ממנה, על ידי זה שתיכנס להיריון, אני אבנה ממנה, גם אני אכנס להיריון. באותו זמן, בזמן הראשון של החתונה, בערב הראשון, היא כבר נפקדה. הגר נפקדה בערב הראשון. שרה חיה עם אברהם הרבה שנים, לא נפקדה. הגר בערב הראשון נפקדה. עכשיו, הגר היא שפחתה של שרה. אמרה לו שרה לאברהם, אני נותנת לך את שפחתי לאישה, אולי יבנה ממנה. הגר ראתה שהיא נכנסה להיריון בערב הראשון, אמרה, אני צדקת. שרה חיה עם אברהם כל כך הרבה שנים, כנראה שהיא עושה את עצמה צדקת, כלפי חוץ היא עושה את עצמה צדקת, אבל בפנים היא לא כל כך צדקת, ככה היא פרסמה לעיני כולם. והתחילה לזלזל בכבודה של שרה, והתחילה להרגיש, אני הגבירה, ושרה היא כלום בבית. אברהם שותק, רואה שהיא מזלזלת בכבודה של שרה, ולא מדבר שום דבר. באה שרה, אומרת לו לאברהם, חמסי עליך, ישפוט השם ביני וביניך, למה אתה נותן לה להקל ראש? כי אני הגבירה והיא השפחה. מה כל כך היה חשוב לשרה שהיא השפחה, שהגר היא השפחה? מה כל כך חשוב? ועוד, אמרה לו, חמסי עליך, ישפוט השם ביני וביניך. אברהם מקבל מהקדוש ברוך הוא, כל מה שתאמר לך שרה, שמע בקולה, היא נביאה יותר גדולה ממך. אתה חייב לשמוע בקולה, אף על פי שאתה נביא, היא גדולה ממך, אתה חייב לשמוע. יש הלכה שאומרת, הנביא הכי גדול, כל הנביאים הקטנים יותר חייבים לשמוע בקולו. אז אומר לה, טוב, אם ככה, עשי לה הטוב בעינייך, תפילי לה את ההיריון. הילד הזה, שהיא מעוברת בו, צריך להיות כל כך רע, יחריב את העולם.
אמר לה, אחי, טוב, תעשי לה, שימי לה עין רעה. באמת, מה היא עשתה להפיל את הילד הזה, שעתיד להיות רע מאוד, שישמיד את כל העולם? שרה ראתה את זה ברוח הקודש, שהילד הזה מאוד מאוד יהיה אכזרי. מה עשתה? היא שמה לה עין רעה וגם עינתה אותה בעבודות קשות כדי שהיא תפיל. רבותיי, מה קורה פה עכשיו? ותענה שרי ותברח מפניה. הגר בורחת מפניה. עכשיו בואו נראה מה היה בתהליך הזה. גם שרה עינתה אותה וגם היא הרגישה את עצמה גבירה. מה שני הדברים האלה חשובים לנו לדעת? שימו לב. אומר אור החיים הקדוש, ותענה שרי ותברח מפניה. למה היא ברחה? כי היא הרגישה את עצמה גבירה. הגר הרגישה את עצמה גבירה. אומר אור החיים הקדוש, הגר לא קיבלה את הדין שהיא נשארה שפחתה של שרה, וחשבה כיוון שהיא אשתו של אברהם, אז היא כבר יצאה לחופשי והיא בת חורין, ולכן היא ברחה מפניה של שרה. ותענה שרי ותברח מפניה. שרה עינתה אותה. מה עכשיו קשור העינוי הזה אלינו, רבותיי? הרמב"ן אומר, הרמב"ן הקדוש אומר, חטאה אימנו שרה בעינוי הזה שעינתה את הגר, וגם אברהם אבינו חטא בעינוי הזה שאפשר והניח לשרה לענות את הגר. ושמע אדוני אל עוניה של הגר ונתן לבן שיהיה פרא אדם לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני העינוי. זאת אומרת, יש לנו פה מידה כנגד מידה. ומה שרה ואברהם עינו את הגר? הקדוש ברוך הוא שמע בתפילתה שהתפללה במדבר על עין המים שמה, ואז הוא נותן לה מידה כנגד מידה שלעתיד לבוא יבואו בניה של הגר ויענו את בניה של שרה. וזה מה שקורה היום. עוד אומר הזוהר, יש להם זכות של הברית מילה. בא הממונה של ישמעאל למעלה בשמיים, של כל המוסלמים, ואומר לקדוש ברוך הוא, ישמעאל עשה ברית מילה, מגיע לו חלק בארץ ישראל. אומר לו, אבל הברית מילה שלו לא מלאה, הוא לא פרה, לא מצץ, לא כלום, אי אפשר לתת לו זכות. אומר, זה לא מעניין אותי, הוא עשה משהו. אומר לו, כן, אבל ברית מילה עושים ב8 ימים, הוא עשה בגיל 13, זה רחוק. אומר לו, לא מעניין אותי, אני רוצה שכר. אמר לו, אני יכול לתת לך שכר בתנאי שאני מוחק את ישמעאל מהקשר העליון. אין להם קשר למעלה, לא יהיה להם קשר למעלה. אני מוחק אותם מלמעלה, הם יהיו מחוקים בכלל, לא יהיה להם שום שייכות בכלל לעתיד לבוא לכלום. הם יעבדו מן העולם. אמר לו, בסדר, לא מעניין אותי, אני רוצה עכשיו חלק בארץ ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא, כמו שהברית מילה של ישמעאל הייתה ברית ריקנית, הוא לא פרה, כי מלים את האורלה, חלק הגדול שאנחנו רואים תמיד, אבל יש עוד אור דק שלמטה שצריך לפרוע אותו. את זה הוא לא עשה. אז הברית מילה שלו, זה לא ברית מילה בכלל. זה כלום. אמר, כמו שהברית מילה שלו ריקנית, ככה הוא ישלוט על ארץ ישראל שתהיה ריקנית. כנגד 13 שנים הוא נתן להם לשלוט על ארץ ישראל 1300 שנים על ארץ שהיא ריקנית. כשעם ישראל יוצאים לגלות הם ישלטו פה, ואנחנו רואים שכל משך אלפי השנים האלה לא הייתה פה מלכות. הם גרו פה קצת פה, קצת שם, הם שלטו על ארץ ישראל, אבל לא הייתה פה ממלכה, לא היה פה שום דבר. הארץ הייתה ריקנית. מכל מקום אומר הזוהר, עד שלא תיתום הזכות של ישמעאל על ארץ ישראל בגלל הברית מילה הזאת, אפילו שישראל יחזרו לארץ ישראל לעתיד לבוא, כמו שחזרנו עכשיו, שכולנו כבר חזרנו אחרי מלחמת העולם השנייה, מכל מקום הזכות שלהם לא תמה, ולכן הם יענו את ישראל ויעשו צרות צרורות לישראל בזמן שישראל ייכנסו לארץ. וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, הזכות של הברית מילה שלהם עדיין לא תמה, ולכן הם עושים לנו הרבה צרות. אבל קוראת הקדוש ברוך הוא ברית עם אברהם אבינו, ואומר לו, אני קוראת איתך ברית על הברית מילה, ואני אומר לך שארץ ישראל היא ארץ של השכינה. השכינה פה היא ארץ ישראל, פה שולטת בארץ ישראל בבית המקדש.
אומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, תדע לך, אני קוראת איתך ברית שרק בניך יזכו וירשו, ולהם אני נותן את ארץ ישראל, לא לאומות העולם. אבל כל זה בתנאי שארץ ישראל יכולה לקבל את בניך רק אם הם עושים ברית מילה כשרה. ארץ ישראל לא תקבל שום אדם בעולם שאין לו ברית מילה. אם יבוא עם שאין לו ברית מילה, שהם ערלים, ארץ ישראל לא תקבל אותם. ולכן אנחנו חזרנו לפה והיא שייכת רק לנו. מכל מקום, ראינו שאנחנו מעונים וסובלים צרות על ידי ישמעאל. אבל מה קשור לזה ששרה התעקשה שהיא תהיה הגבירה והגר תהיה השפחה? היא בורחת למדבר כי היא חשבה שהיא גבירה. וימצאה המלאך אדוני על עין המים במדבר, שהייתה מתפללת שמה. ויאמר, אומר לה, הגר, שפחת שרי. מה אומר לה? הגר, שפחת שרי. את שפחה, את לא בת חורין, את לא גבירה. אומר לה, אי מזה בת ואנה תלכי. לאן את הולכת? לאיזה כיוון? ואומר לה, שובי אל גבירתך והתעני תחת ידיה. תשובי אל גבירתך כי את השפחה והיא הגבירה. אומר הרמב"ן הקדוש, למה הוא ציווה אותה לשוב? אומר לה, תשמעי, אני מצווה אותך לשוב כי את השפחה. אומר הרמב"ן, ציווה אותה לשוב ולקבל עליה ממשלת גבירתה, רמז לה כי לא תצא לחופשי ממנה, כי בני שרה ימשלו בזרעה לעולם. בני שרה, אנחנו היהודים נשלוט עליהם לעולם, הם לעולם לא יכולים לשלוט עלינו. וכל מה שהם עושים עכשיו, פניקה בכל העולם, וצועקים ואומרים נגד ישראל ומדברים, כל זה זה בלוף אחד גדול, זה רק סיבה להשמדתם. הקדוש ברוך הוא מתכנן פה את העלייה שלהם ואת הנפילה שלהם שתהיה בקרוב בעזרת השם. אז אנחנו לא צריכים לפחד מכל הצרחות שלהם בעולם שהם יוצאים נגד ישראל. לגבי הצרות שהם יעשו לנו, אומר הרב חיים ויטל במדרש שלו על התהילים, הוא מסביר ואומר על המזמור קכ"ד, שיר המעלות לדוד, לולא אדוני שהיה לנו יאמרנה ישראל, לולא אדוני שהיה לנו בקום עלינו אדם, אזי החיים בלעונו, בחרות הפעם בנו, אזי המים שטפונו, נחלה עבר על נפשנו, אזי עבר על נפשנו המים הזדונים, ברוך אדוני שלא נתננו טרף לשיניהם, נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקשים, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. עזרנו בשם אדוני עושה שמיים וארץ. אומר רבי חיים ויטל, המזמור הזה בא לתאר דוד המלך מה בני ישמעאל יעשו לנו באחרית הימים. אומר כבר ידעת, אומר רבי חיים ויטל, כי הגלויות אינם אלא 4, בבל, פרס ומדי, יוון ואדום. יש 4 גלויות, אבל יש גלות חמישית באחרית הימים, זאת הגלות שעכשיו אנחנו נמצאים בה. זאת הגלות שנקראת גלות ישמעאל, שתהיה הקשה מכל הגלויות. וזה שאמר דוד לולא אדוני שהיה לנו, בפעם הראשונה, למי הוא מתכוון? לשלושת הגלויות, פרס, מדי, בבל, אדום. אלה גלויות קלות יחסית. לא משנה שהיטלר טבח 6 מיליון וכל הדברים האלה, וגלויות כן, מסעות הצלב וגירוש ספרד וכל מה שהם עשו לנו כל השנים, אומר זה עדיין לא כבד כל כך. אומר על זה אנחנו אומרים לולא אדוני שהיה לנו. אבל כנגד גלות ישמעאל שנקרא פרא אדם, מה זאת אומרת פרא אדם? אדם שהוא לא גמור, כמל ולא פרה, ועוד שיש לו זכות של אבות, של אברהם אבינו, ולכן הגלות שלו היא תקיפה וקשה משאר 4 הגלויות, ולכן נקרא שמו ישמעאל, שעתידים ישראל לצעוק צעקות גדולות בימי גלותו, ואז ישמעאל האל ויענה להם, כמו שאנחנו רואים היום מכל הסכינים שהם עושים. אומר בשאר הגלויות ישראל יצאו לעמים שיש להם סדר, יש להם חוק, יש להם משפט, יש ארצות.
עם סדר, חוק, משפט, אז בסדר, אם עושים משהו עדיין יש למי לפנות. אבל ישמעאל הם הערביים, שוכני אוהלים ומדברות, אין להם עסק עם זולתם, אלא נמשלים לליסטים, היוצאים ושודדים וגוזלים וחומסים בני אדם, וחוזרים לעולים שלהם, שנאמר והוא יהיה פרא אדם וידו בכל. פה אין למי לפנות. אנחנו רואים יוצאים אנשים מתוך הפלסטינים, והם סתם הולכים, סתם אנשים, פתאום אתה לא יודע מהם שום דבר, יוצאים ותוקעים סכינים. זה לא עם, זה לא מדינה, זה לא צבא, זה לא צבא של טרוריסטים שאתה יכול לפנות לטרוריסטים האלה. פתאום מהבתים הם יוצאים, אתה לא יודע כלום עליהם. וזה הדבר שאתה לא יודע נגד מי להילחם. לכן, זה מה שהוא אומר, נמשלים לליסטים היוצאים ושודדים וגוזלים וחומסים בני אדם וחוזרים לבתיהם, חוזרים לאוהלים שלהם, לבתים שלהם, כאילו לא היה כלום. לכן הוא נקרא פרא אדם וידו בכל. ואחר כך עתידים למלוך על העולם, על ישראל, ואז יאמרו ישראל בגלות ישמעאל, שגם נביאם הערבי המשוגע משפלות קם לרום המעלה. ועל זה נאמר, לולא ישראל, יאמרו ישראל, לולא אדוני שהיה לנו, בקום עלינו אדם. על איזה אדם מדובר בקום עלינו אדם? על הפרא אדם, על ישמעאל. פה הם יגידו, אזי הם היו טורפים אותנו, כמו שאנחנו אומרים, בקום עלינו אדם, אזי החיים בלעונו. אלה הישמעאלים רוצים לבלוע אותנו חיים ולטרוף אותנו, זה מה שהם רוצים. הם רוצים להרוג את ישראל, הם רוצים להרוג את הגופות, הנפשות, ולחלות את ממון ישראל ולבלוע אותם חיים, ולא להשאיר מהם שורש וענף. רוצים לאבד לגמרי את ישראל, זה מה שהם רוצים. לעומת בני עשיו הוא אומר שרצו להעביר אותנו על דתנו, והם נמשלו למים זדונים, כי הם רצו בעיקר להמיר אותנו מהדת. זה מה שהם רצו. לא רצו לאבד אותנו או להשמיד, לקחת לנו את הרכוש. אבל כשלא עברנו על הדת, אז הם הרגו בנו. אבל המטרה שלהם זה לא כמו של ישמעאל. ישמעאל רוצים למחוק אותנו על פני האדמה. ולכן הוא אומר, הישמעאלים גרועים הרבה יותר מהם, מהנוצרים. ככה אומר רבי חיים ויטל. ולכן הוא אומר, תדע לך בגלות ישמעאל, שהם רוצים להרוג נפשות וגופות ולחלות את הממון ולבלוע אותנו חיים, ולא להשאיר מישראל שורש וענף. כן? והם יעשו לנו צרות קשות ומשונות שלא נראו כמותם, ולכן נקרא שמו ישמעאל. ואנחנו נפתח בשם יתברך, בשמו הגדול, שיושיענו מידם, שנאמר עזרנו בשם השם. נפשנו כציפור נמלטה, הקדוש ברוך הוא יציל אותנו כמו ציפור שנמלטת מתוך הכלום, ככה הוא יציל אותנו מידם. ומוכרח שהוא יעזור לנו, הקדוש ברוך הוא, ויושיע אותנו מידם אל הגאולה השלמה.